ילדים אני מחבר אותם. גם ילדים חביבים. אני מחייך, אבל המצב שלי על הפנים, כמו שאומרים. המצב שלי לא טוב. אני איש מסוף ספר שופטים, מירכתי הר אפרים. התנ"ך לא מספר אפילו איך קוראים לי, רק שאני איש לוי. אבל לא בשביל זה באתי. אשתי, פילגשי קמה, ועזבה אותי. קרה משהו, אני לא יודע בדיוק. אני חייב לחפש אותה. אני יושב בירכתי הר אפרים, והיא שמה חזרה לבית לחם יהודה. אני יודע. היא בטח חזרה לאבא שלה. זה לא נעים שאבא ואמא קצת רבים או מסתדרים. הכי טוב שבסוף הם שולם. קורה שרבים, גם אחים, גם אבא ואמא, אבל בסוף מדברים, מסתדרים, אומרים סליחה וחוזרים. אני מקווה שזה מה שיקרה עכשיו. אני מקווה שיהיה סוף טוב לסיפור התנ"כי הזה. אנחנו נמצאים בסוף ספר שופטים. בואו אחריי, בואו ידידיי. אני מקווה שהאישה הזאת תהיה מוכנה. נדמה לי שזה הבית, בית לחם יהודה, מלאת הכרמים. כן, מי זה? אני האיש הלוי, אני חושב שזה הבית של אשתי. מי אתה מחפש? אשתי אהובה. אה? אשתי אהובה. אהובה? אין פה אהובה. הוא אומר שאין כאן אהובה, אבל... מה אתה צריך? היי, אהובה. אהובה. אתה מכיר אותה? כן, אהובה. אתה מכיר אותה? אשתי... היא עזבה אותי, היא ברחה מהבית. את התחתנת איתו? בוא, תשב אצלנו, אתה חתן. בוא, תיכנס, ברוך הבא, בוא, תיכנס. אני זוכר אותך מהחתונה שלנו. היו ימים, לא הייתם פה שנים, חיפשנו, חיכינו לכם. בואו, תשב, בואו. אהובה, את בסדר? את חושבת שתחזרי אליי? את רוצה ללכת? כן. תלכי איתו? כן. לא כל כך מהר. תשארי קצת. את מוכנה, אהובה? את מוכנה? כן, אני מוכנה. יופי. בוא, שב, לא כל כך מהר, שב, תאכל משהו, תאכל, הגעת מדרך רחוקה, אתה יודע מה, בוא תשתה, בוא תשתו, נשפך קצת, תשתו. אפשר מה... אפשר מהשקדים? תאכל קודם כל, לאט, תאכל קודם כל מהחצי... ברוך אתה, אמוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן, צדיק, יודע לברך בעליך, אהובה. כמה זמן לא ראינו אותך, תהיה בריאה. עשה לחיים. לחיים טובים ולשלום, ברוך הבא. אהובה, קחי, תן גם לאהובה. יש לה כבר, שלושתנו ביחד, שלושתנו. לחיים שחזרנו, תודה רבה, תביא לנו פיצוחית. ברוך אתה, אמוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן, יודע לברך בעליך, תודה רבה. אני, האמת שאני מאוד רעב. אתה רעב? תאכל, אז תאכל דגים, למה אתה אוכל את זה? חזרתי לחיים האמיתיים שלי. אני אחזור עם אהובה אשתי אל ביתי אשר בירכתי. בירכתי הר אפרים. ונחזור לחיים רגילים. כל משפחה רוצה להיות ביחד. כל משפחה רוצה להיות ביחד. אמא, אבא, ילדים, אמא מכינה אוכל. לא, המשפחה לא צריכה להיפרד. אז תישאר לישון אצלנו. משפחה לא צריכה להיפרד, אתה אמרת, תישען, היום סידרתי לך כבר מיטה, אמרתי אולי תגיע, יש לך ולאשתך חדר, ליד הסוכה. אבל צריכים כבר ללכת. לאן ללכת? אני חושב שזה הזמן. רגע, שב, רק הגעת, עוד לא שתית, כבר לוקח אותך, חכה, לאט, יש לה זמן. אתה מתכוון שאני אשן פה... בטח, הלילה תשאל, מחר בבוקר נראה מה יהיה. בעזרת השם. שים ראש בינתיים. אוכלי משהו, אהובה, את לא אוכלת. יופי. חושבים כבר צריכים ללכת, אח. עוד לא הפציע השחר, חכה רגע, בוא, שב. משתגע בבית הזה. שב.
תאכל, קח פיצוחים. כמה הוא מדבר? אוכל משהו. בסדר. יופי. הוא רוצה ללכת. יופי, תשארו הלילה, מחר נעשה מסיבה. זאת הבת שלו. אבל זאת אשתי. הוא לא מבין את זה. הרבה הורים לא מבינים שזה כבר משהו אחר. אני מקווה שזאת תהיה הפעם האחרונה והוא יסכים. בוא נעשה לחיים. לחיים, קח, תשתה משהו, לחיים. אהובה, תרימי לחיים. כל הכבוד שבאתם. בית לחם יהודה, אלא עשית דרך ארוכה בקיצור. תשתה משהו, לחיים. חיים טובים ולשלום. חיים, בסדר, בסדר, לחיים, בסדר. לחיים. פיצוחים קצת. אהובה, תאכלי משהו. איזה יופי. מה הוא רוצה ממני? עזוב, היום זה היום, מחר זה מחר, תישאר לישון. מחר אני הולך, וזה כבר מגזים. יש פה בית, יש לך פה אוכל, נתתי לך הכל, מה לא נתתי לך? תישאר להיות כאן. די, אני לא יכול לחכות, אהוב הכל. לאן אתה הולך? אני חייב ללכת. זאת אשתי, עם כל הכבוד. להתראות. בסדר, טוב, ביי. אהובה. אהובה להתראות. תשמור עליה. תודה רבה. תשמור עליה, תבואו עוד לבקר. בסדר, בסדר. היה מאוד נעים. להתראות, אהובה. להתראות, בואי. אולי תחזרו לישון. לא. אולי אתם רוצים לאכול משהו. תודה. לא אכלתם. להתראות.